רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד. אחרי זה מנובלין הסביר, אחין ורקין מיעוט. למדנו כלל גדול, המילה רק תמיד באה למעט, אז מה היא ממעטת בפסוק זה? רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד. כשזה מגיע לענייני הגוף, אז רק ישמר לך, תצמצם בענייני הגוף. שמור על הגוף שלך, אבל אל תשתגע. אתה יכול לצמצם במאכלים דשנים, ברדיפת התענוגים, רק, רק זה מיעוט, ישמר לך. אבל הוא שמור נפשך מאוד, כשזה מגיע לשמירת הנפש, שמור על הנפש שלך מאוד. תשקיע את כל כוחות הנפש שלך בטיפוח ענייני הרוח, שבהם מותר האדם מן הבהמה.